דוגמאות להטמעת פוריה, תרגיל ראשון, חשבו הטמעת פוריה של x בריבוע e במינוס x, כשהיא גדול מ-0 ו-0 אחרת. אז קודם כל, הטמעת פוריה שווה ל-1 חלקי 2 פאי, הפונקציה אינטגרל ממינוס אינסוף עד אינסוף של fx, e במינוס i אומגה x dx. אוקיי, הפונקציה שלנו מוגדרת רק עבורים חיוביים, אז זה שווה ל-1 חלקי 2 פאי, אינטגרל מ-0 עד אינסוף, של x בריבוע, e במינוס x, e במינוס i אומגה x dx, זה שווה ל-1 חלקי 2 פאי, אינטגרל מ-0 עד אינסוף, x בריבוע, e במינוס x כפול 1 ועוד i אומגה. אוקיי, אז בואו נבצע אינטגרציה בחלקים, נכון? שנדרשת פה, אז זאת u וזאת ויטג, אז u אינטגרציה ראשונה, כן, אז u זה x בריבוע, u טאג זה 2x, v טאג זה e במינוס x כפול 1 ועוד i אומגה, v זה מינוס e במינוס x 1 ועוד i אומגה לחלק ל-1 ועוד i אומגה. אוקיי, בערך הריבוע. אוקיי, אז מה אנחנו מקבלים? 1 חלקי 2 פאי כפול, אז יש לנו x מינוס x בריבוע, e במינוס x 1 ועוד i אומגה, לחלק ל-1 ועוד i אומגה, כל זה בין 0 לאינסוף, מינוס 2x מינוס, אז זה פלוס, 1 חלקי 1 ועוד i אומגה, אינטגרל מ-0 עד אינסוף, e במינוס x, 1 ועוד i אומגה. dx. וכן, רק שכחתי פה את השני x, נכון? אז צריך להיות פה 2x, e במינוס. אוקיי. אז האינטגרל הזה, קודם למה הוא שווה? האינטגרל הזה, אם אנחנו מציבים אינסוף, אז זה שואף ל-0, כשיקשף לאינסוף. אם אנחנו מציבים 0, זה 0, אז האינטגרל הזה מתאפס. אז נשארנו עם האינטגרל השני, ושוב נעשה אינטגרציה בחלקים. U, V, וואה, שלא יתחיל להיות איתי, V טאג, אז אנחנו מקבלים, U זה X, U טאג זה 1, V טאג זה E במינוס X, 1 ועוד I אומגה, v זה מינוס e במינוס x 1 ועוד i אומגה לחלק ל-1 ועוד i אומגה. יש לנו גם את את האיברים שמחוץ לסוגריים. לכן מה שנקבל יהיה, יש לנו 1 חלקי 2 פאי, השתיים הזה, אבל והשתיים הזה יכולים להסתמצם. אז יש לנו 1 חלקי פאי, 1 ועוד i אומגה. ועכשיו מגיעה האינטגרציה בחלקים, מינוס x e במינוס x 1 ועוד i אומגה, לחלק ל-1 ועוד i אומגה.
מינוס אינטגרל, אבל יש פה עוד מינוס, אז זה פלוס 1 חלקי 1 ועוד i אומגה, אינטגרל בין 0 לאינסוף של e במינוס x, 1 ועוד i אומגה. הגבולות פה הם 0 ואינסוף, ושוב שימו לב שהאינטגרל הזה מתאפס. ונשארנו עם האינטגרל הזה, אז נשארנו עם, בואו נרד קצת, אפשר לרדת? אוקיי, אז האינטגרל, אז יש לנו 1 חלקי פאי, 1 ועוד i אומגה, כפול 1 חלקי 1 ועוד i אומגה. אחד חלקי אחד ועוד i אומגה, האינטגרל פה הוא מינוס 1 חלקי 1 ועוד i אומגה. e במינוס x 1 ועוד i אומגה בין 0 לאינסוף. וסוף סוף יש משהו שלא מתאפס. כשמציבים אינסוף, כשמשיבים את x לאינסוף זה אכן מתאפס, אבל הגבול 0 נותן ל-e בחזקת להיות 1, ולכן אנחנו נשארים עם מינוס 1 חלקי פאי 1 ועוד i אומגה בשלישית, אבל זה היה גבול תחתון. אז צריך לקחת עוד מינוס, אז זה פלוס.